השם ישמור אותך אחי. ערב טוב, איזה זכות גדולה, חברים וחברות. אז אנחנו יושבים לנו בחודש אלול, כל אחד ואחת מביא את המסע שלו. לא שומעים מספיק טוב? תודה, איזה נשמעת. במקרה, אני גם עוסק בהגברה. הנה, וואו, זה חזק מדי נראה לי. הגברת אנרגיה, תודה, איזה נשמעת. ככה זה טוב? כן? עוד להגביר קצת? כן? טיפה? ככה? איזה נשמות אתם. פול ווליום. יעקב בפול ווליום. איזה זכות. אז פלא גדול. ומאחורה מצליחים לשמוע, נכון? טוב, בכל מקרה, גם אם לא נראה לי זה כבר. אני כבר ממש מסכן את האנשים שיושבים פה בקדימה. אז אנחנו נמצאים ככה בתקופה המיוחדת הזאת שנקראת אלול. בחודש, חודש אלול. חודש יש בו התעוררות באמת עמוקה במובן העמוק. וחלק מהעניין של התעוררות זה גם, בעיניי זה מאוד מאוד חשוב שהתעוררות תבוא ביחד עם זהות עצמית. התעוררות בלי זהות עצמית זה קטסטרופה נפשית לגמרי וגם רוחנית. ואנחנו מגיעים לקראת ראש השנה, אנחנו עוד בדרך לשם, יש לנו עוד קצת זמן. וראש השנה הוא זמן שנקרא יום של, איך נקרא לזה, קצבה, גבול, דין, נקרא לזה ככה, נלך על זה. וזה יום של פלא גדול, כי אנחנו מתפללים לשנה חדשה. שלום עליכם. מתפללים לשנה חדשה שיפתחו לנו דברים חדשים, שיהיו הפתעות חדשות. בעצם יש לי בקשה עמוקה מאוד מאוד גדולה שהשנה הבאה תהיה שונה מהשנה הזאת. כמובן שזה בקשה שתהיה שונה בצדדים חיוביים, כמובן. ואנחנו מבקשים שהקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזרות טובות, ושיהיה באמת, שיהיה טוב. באמת, זו בקשה מאוד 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 עמוקה. מה שרציתי בעצם לגעת הערב, זה על ההכנה שלי, כמה בעצם אני מוכן להיות טוב, שיהיה לי טוב. זאת אומרת, יש לי את הבקשה מהבורא שירעיף עליי שפע של טוב, אבל יש לי גם כן את הבקשה שלי, שזו בקשה מאוד מאוד עמוקה, מעצמי, שאני אצליח לקבל טוב. ממש בקשת עומק מאוד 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 נפלאה, שאומרת ריבונו של עולם, שלום עליכם. שלום עליכם. אני לא רק רוצה שאתה תיתן לי טוב, שזה כמובן אני רוצה, תיתן לי טוב למשפחה שלי, לשלום עליכם, לחברים שלי, לאלה שלא חברים שלי, לעם שלי, לעולם שלי, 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 שלי. אבל אני מבקש את המקום הזה בלב שלם, שלום עליכם, שלום עליכם. ואז פתאום אני רואה מה יושב אצלי בתוך הלב, האם אני פתוח לטוב,
האם יש לי בעצם איזה נקודה בתוך הלב, בתוך הבטן, בתוך המערכת, שהיא פתוחה בצורה כנה לקבל טוב. בעצם ראש השנה מבקש ממני, נשמה, תבוא פתוח, כי דברים הולכים להשתנות. פלא גדול. באמת, אם נהיה כנים עם עצמנו, אז לא רק ראש השנה מבקש מאיתנו את זה, אלא גם החיים מבקשים ממני את זה כל הזמן. פשוט ראש השנה מבקש את זה בצורה יותר קיצונית, אבל החיים מבקשים את זה כל הזמן. תבוא פתוח. תבוא פתוח. כי איך שאתה תופס את המציאות עכשיו, זה איך שאתה תופס אותה. אבל המציאות הולכת לגלות לך דברים שאתה עדיין לא מכיר על עצמך. שלום עליכם. דברים שאתה עדיין לא מכיר על עצמך. ולכן, ככל שאני מצליח לפתוח את המערכת, לפתוח אותה, אז יש לי גם את האפשרות מצידי לקבל טוב. יש טוב שיורד מלמעלה למטה, מה שנקרא, אנחנו, בן אדם יש לו את העניינים שלו, את המציאות שקורית איתו, אבל יש נקודה שאני מצידי רוצה לפתוח. רוצה לפתוח את המערכת. זאת אומרת, המערכת, יש לה איזה עניין מאוד מאוד רציני. שלום עליכם, אחי. שמה. המערכת, יש לה עניין מאוד רציני עם נטייה להתכווץ. מערכת מקובצת. התכווצה באיזה כביסה מסוימת. המערכת נהייתה מקובצת. ולך, תלביש על הלב שלך מערכת כזאת מקובצת, אתה רוצה חיים כאלה טובים, באמת אהבה, שמחה, מתיקות, אבל כל המערכת מקובצת. היא מקובצת מפחד. זאת אומרת, דווקא ביום שיש בו אלמנט של דין, שעוד מעט נסביר מה הכוונה של דין, הבקשה שמתבקשת, שלום עליכם, יש פה מלא מרחב, מי שרוצה. אפשר לשבת ככה. אשריך אביגדור. דווקא ביום כזה יש איזו בקשה פנימית שאני אפתח את עצמי. זאת אומרת שאני לא אעשה קיבוץ על הקיבוץ שקורה בעולם. זו בקשה מאוד מאוד עמוקה. מה לא מאפשר לי לפתוח את הלב, להיות פתוח? הכוונה לא לפתוח את הלב להרגיש, אלא להיות פתוח למה שאני לא מכיר. אני מכיר כל מיני דברים, אני מכיר איך בן אדם צריך לחיות, אני מכיר, מכיר הרבה דברים, אבל הרבה דברים אני לא מכיר. מה מונע ממני להיות פתוח למה שאני לא מכיר? פחד. פחד מונע ממני להיות פתוח למה שאני לא מכיר. ממה אני מפחד? אני מפחד להיכשל. אני מפחד מטעות. אחד מהפחדים הכי עמוקים שיושבים לי בתוך המערכת, זה הפחד מכישלון. שלום עליכם. אני מפחד בחיפוש זוגיות, מפחד לפגוש את הבן אדם, ליד הבן אדם הנכון. ליד, אחד לפני. מה אם זה בדיוק היה אחד לפני הבן אדם הנכון? זה פחד אלוהים הדבר הזה. מה אם זה לא יצליח? זמנת 200, 300, 500 איש למסיבה לא מוצלחת? מה הדבר הזה? מה אם בעצם אני אהיה כישלון? איזה מפחיד זה, חוויה של נכשלתי. אני זוכר שאני זכיתי לעבור ממש, דיברתי על הרישיון נהיגה לפני כמה שבועות, מי שזוכר. אז גם עברתי ממש, ברוך השם, זכיתי לעבור התמקצעות בתיאוריה לרישיון נהיגה. זאת אומרת, לא תגידו שאני מהאנשים, יש אנשים שהם טובים בצד הטכני ו... אז זהו, אז זה מתאזן להם. אז אני בתיאוריה זוכר ש באיזשהו שלב בהתחלה
באמת הגעתי פעם ראשונה לתיאוריה, היו שם כל מיני אנשים, ואז נכשלתי והגעתי עוד פעם לתיאוריה הבאה, והכרתי חלק מהאנשים מהתיאוריה הקודמת. וממש נוצרנו איזה מין קבוצת תמיכה כזאת, בפעם הרביעית או החמישית כבר אני חושב, הקבוצה קטנה וקטנה, אמרנו כבר נראה מי יבוא במבחן הבא. בסוף נשארנו אני ועוד נהג דרוזי נחמד מאוד. הוא מסכן, לא ידע כל כך טוב עברית. אני לא היה לי את התירוץ הזה. ואז הבנתי שאני בעצם כל הזמן נכשל מהבחינה לתיאוריה, כי אני פשוט מפחד להיכשל. ממש בגלל זה. לכן אני לומד בצורה שהיא כל הזמן איכשהו... אז אמרתי, זהו, אני לא מפחד להיכשל. עברתי את המחסום אחרי 7-8 מבחנים שנכשלתי בהם. זה תכלס לא כזה נורא. ואז באמת הצלחתי לעבור את המבחן בתיאוריה, פלא גדול. מי שרוצה עצות, אז לא כדאי לו לבקש ממני. הפחד להיכשל הוא פחד שמונע ממני להיכנס לעניין. אני פוגש בן אדם ואני אומר, אני אמסור לו את הלב שלי, אוקיי, אני אמסור לו את הלב שלי, ואז מה יקרה אם זה לא ילך? אני אצא שוטט דם באמת. אני אחווה חוויית כישלון, אני אחווה חוויית טעות. זה אחת מהחוויות הקשות שאני יכול לחוות, כיוון שאני גדלתי, אחד מהאמונות בעצם של עולם מאורגן, מתופקד, זה בעצם אמונה שאומרת, טעות היא לא באה בחשבון. וכישלון הוא לא בסדר. כשאני בא בטוח, פתוח, זה... בטוח, כן. פתוח, כשאני מגיע פתוח, אז אני בטוח בזה שבוודאי אני אחווה כישלונות. שלום עליכם. אני בטוח בזה שאני אחווה כישלונות. זאת אומרת, זה אפילו לא ברמת האולי, זה בוודאי. זה בוודאי. זאת אומרת, רק מי שפוגש את החיים, הוא יכול להיכשל בהם. חז"ל אומרים, אין אדם עומד על דברי תורה, אלא אם כן נכשל בהם. זאת אומרת, חי אותם. דברי תורה הם כל מיני תיאוריות, ואני אומר, אוקיי, אני למדתי עוד תורה ועוד תורה ועוד תורה, ואני צובר עוד ועוד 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 ידע, אבל משהו בתוכי עדיין נשאר סגור מול החיים, כי אני מפחד להיכשל, אז אני הולך על המציאות של הבטוח, לקחת את הצד הבטוח. הצד הבטוח הוא פוגש אותי בכל מיני דברים. זה כמובן פוגש אותי בזוגיות, זה פוגש אותי בהורות, זה פוגש אותי בחיפוש עבודה. זה פוגש אותי בלימודים. אני יודע שיש לי את המציאות ללכת על הצד הבטוח, ויש לי את המציאות להיות בלי ביטחון, בלי אדמה, בלי קרקע. איזה מין דבר מפחיד זה. כשאני רוצה לבוא פתוח, אני בעצם מגיע פתוח מהתפיסת חיים של עצמי. כיוון שתפיסת החיים של עצמי היא נועלת אותי על בחירות מסוימות. הבחירות האלה הן משאירות אותי בטוח. סליחה שזה מבלבל, כל הפתוח ובטוח הזה, זה ממש, את עצמי זה גם מבלבל. כמו בתיאוריה, נכון. כן, בדיוק, זה מבלבל. אבל כשאני מגיע על בטוח, אז אני בעצם מדכא לעצמי את חוויית החיים. אני הולך על חוויית חיים בטוחה, זאת אומרת שהיא לא חוויית חיים. אני מחפש עבודה שהיא בטוחה, היא סוגרת לי את הפינה הזאת לגמרי.
אני מחפש זוגיות עם בן אדם שהוא בטוח יהיה שם. זאת אומרת, מה שאני מבקש ממנו זה בעצם את הדברים שיגרמו לי את הביטחון הזה שלא להיכשל. ואז לאט לאט אני מצליח למצוא לעצמי איזשהו מקום מקובע, בטוח, אבל אני לא חי. יש לי, נמנע ממני המציאות של להיות אדם חי. אני לאט לאט נכנס פשוט לדיכאון, ממש לדיכאון. הדיכאון הוא מגיע מתוך מקום שאני חלטתי ללכת על מציאות שהיא ברורה לי, שהיא בטוחה לי, שהיא משאירה אותי על אש קטנה, ויש לזה השלכות מאוד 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 גדולות. כיוון שכל פעם, כל בחירה שאני בוחר ללכת על אש קטנה, אני בוחר ללכת על פחות חיות. זאת אומרת, כל בחירה שאני רוצה ללכת על צד של ביטחון וודאות, זה בחירה שאני בוחר בוודאות להיות שם בהיעדר חיים. החיים לא ודאים. בראש השנה, כשאני מגיע בטוח, ודאי, מאורגן, מסודר על עצמי, אני סוגר לעצמי את השנה. ככל שאני פותח, אני בעצם מאפשר את המקום הלא יציב שבתוכי, שיהיה פתוח מתוך תפילה, מתוך מקום שהוא בעצם שברירי, מתוך מקום שהוא לא יודע. אני רוצה חיים טובים, אבל עכשיו אני במקום שאני מסכים להיחשף לנקודה של שיש בה באמת חיים ומוות. זאת אומרת, אין בה ביטחון א' וביטחון מספר ב'. ככל שאני יותר מסכים לפתוח את עצמי למקום הזה, אז אני יכול יותר לפתוח את עצמי לחיים. זה פלא גדול. זה פלא גדול, וזה גם פלא מלחיץ. כי אני אומר לעצמי, רגע. אוקיי, אז עכשיו אני לא מפחד להיכשל, לא מפחד מטעויות. אז אני, כמו שפעם אחת בא איזה חבר אחד, אמר לי, שמע, אני כבר יודע מתי אני מתחתן, אני רק לא יודע עם מי. אבל זהו, זה סגור לי, כבר קבעתי תאריך עם עצמי. ואמרתי לו, תקשיב, זה נורא מפחיד מה שאתה אומר. אין מה לעשות. אז יש מציאות שאני לא מדבר על מציאות לצד השני. איך אני יכול לדעת שאני פתוח ואני לא מפקיר את עצמי ביד המקרה, ככה בלי הקשבה במציאות כזאת? אני לא חותר למציאות שאומרת, בואו נעשה בחירות לא שפויות לחלוטין, הפך ההיגיון והשכל הישר שלי והיגיון הלב שלי, לא, זה לא הכיוון, זה לא הנקודה. איך אני מצליח כן לגשת פתוח, אבל לא מופקר, לא בהפקרות עם עצמי, זאת אומרת, לא להפקיר את החיים שלי בעד כל מיני מציאויות שהן פשוט לא קשובות. אז הריפוי לבחירה של הפקרות, הפקרות זה גם תוצאה שמגיעה מפחד. גם כשאני בוחר בחירה, בעצם שאני מפקיר את עצמי, נוטש את עצמי, זה כי בחרתי מתוך פחד. מהפחד שלי להיות לבד, אז הלכתי על המציאות כמו בצורה מתאבדת, בצורה בעצם שהיא פשוט לא, היא לא בוחרת בחיים. ובחרת בחיים, זה נקודה מאוד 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 על חוט השערה. לבחור בחיים זה נקודה שאני מזהה שאני צריך להיזהר מצד ימין ולהיזהר מצד שמאל. אני צריך להיזהר מצד אחד, לא לפחד מהמקום שבתוכי, שמפחד לטעות ולהיכשל, וגם מצד שני לא לפחד מהמקום שבתוכי שנפגש עם הלבד שלו, שנפגש עם המקום של הבן לבן. ואז אני בוחר בחירות שהן פשוט לא קשובות. האפשרות שלי לבחור מתוך מקום שאני מגיע פתוח, זה אפשרות שאני מבקש מהקדוש ברוך הוא שיפתיע אותי. אני מבקש מהחיים שיפתיע אותי, שיהיו לי הפתעות השנה הזאת. זאת אומרת שאני אפתיע את עצמי.
שאני אבוא פתוח אל עצמי, כי אני לא באמת לגמרי הקפתי את כל המערכת הזאת שנקראת עצמי. עוד לא לגמרי נפתחתי אליה. ויש לי עניין להיפתח אליה, כיוון שהאמונה הקדומה, אחת מהאמונות הקדומות שמחזיקות אותי בחיים, זה הפחד מלהיכשל והפחד מלטעות. כשאני רואה איזושהי בחירה מסוימת שאני רוצה לבחור, מיד תעלה לי איזושהי בבואה של המחנך שבי, של הכל החיצוני שבתוכי, של החינוך, שאומר לי, אבל עשית טעות איומה. טעות איומה. נכשלת. הפחד הגדול הזה, מהחוויה הזאת שאומרת, אופס, נכשלתי, אוי, טעיתי, היא זאת שתגרום לי לא להיכשל. לא להיכשל יותר. הלימוד בעצם שאימצתי לעצמי בגיל צעיר, שאומר אני לא רוצה להיכשל יותר, הוא בעצם יצר לעצמו משוואה עם הלימוד שאומר אני לא הולך לחיות יותר. כשאני מגיע פתוח, אני מבין שאני בוודאי הולך לעשות טעויות. אני אנסה לשמוע, אני אנסה להריח, אני אנסה לראות, אני אנסה להרגיש, אבל אני לא יהיה פה שום ביטחון. אחד מהמחלות הכי גדולות שיש לנו בבחירות שלנו מול החיים, בעמידה שלי מול החיים, זה אחריות וביטחון. אחריות יתר וביטחון, אלה מקומות שמשאירים אותי מחוץ לחיים של עצמי. כי אני רוצה ללכת על בטוח, ומרוב הפחד שאני אטעה, אני לא מצליח לראות את המציאות, להיות נוכח במציאות. אני בחרדה מתמדת מול המציאות, ואני בכלל לא יצרתי אפילו רגע אחד של קונקשן מול המציאות, של קשר. לא נוצר קשר. אני בתוך בבואה כזאת סגורה שאומרת, אם אני אקשל, לא יהיה הזדמנות שנייה. הכישלון הוא חלק מהלמידה שלי. היכולת שלי בעצם ללמוד לשנות את האמונה הזאת שעומדת על המקום של הכישלון, שזה לא יהיה הדבר הכי מרכזי, שלום עליכם, שממנו אני מפחד, שזה לא יהיה מה שינחה אותי בחיים, שתהיה לי את האפשרות לנסות ולהיכשל. איך אני אפתח את הלב שלי לבן אדם הזה, ומצד שאני יודע שאם אני לא אפתח את הלב שלי לבן אדם הזה, אז זה בטוח לא ילך. אבל אם אני אפתח את הלב שלי לבן אדם הזה, אז הוא יכול פשוט לעשות בי מה שהוא רוצה, הוא יכול לפגוע בי. אני אהיה שוטט דם כאב. אני אמות. נכון. אני אמות. אני אמות ואני אהיה באבל ואני אבלד מחדש. אבל אין לי ברירה אחרת, אין לי דרך למנוע את הכאב הזה, שהוא הכאב היחיד שמאפשר לי להיות אדם חי. זאת אומרת, בלי הכאב הזה אני לא אדם חי. מסופר רבי אלימלך מליז'נסק, שהוא לא פגש את הבעל שם טוב, אולי התלמיד של הבעל שם טוב, אולי התלמיד של המגיד ממזריץ'. שלום עליכם, לזכות, שמע. אבל הוא חלם עליו פעם אחת, שמראים לו את הבעל שם טוב, הוא רואה איזה בן אדם שעולה על ראש של גבעה, מתנפץ לרסיסים, מתנפץ ל-600,000 רסיסים, פאק כזה מתפצפץ, והרסיסים שוב פעם אוספים את עצמם, ושוב פעם הוא עולה לגבעה, ושוב פעם הוא מתפצפץ לרסיסים עד תחתית הגבעה, ושוב פעם הוא אוסף את עצמו. אמרו לו, זה מה שעושה הבעל שם טוב, בזמנו הפנוי. מתפצפץ ל-60 ריבור רסיסים. זאת אומרת, הוא כל הזמן מתפצפץ ונולד מחדש. הבחירות שלי המשמעותיות בחיים, כשהן מנסות ללכת על הצד הבטוח, אלה לא רק בחירות שלי מי אני הולך לחיות, איך אני הולך לחיות, אלא איך אני הולך לחיות. זאת אומרת, זה לא רק בחירות של אימי, במה אני הולך לעבוד, אלא איך אני הולך לעבוד.
כשכל התשומת לב שלי זה איך אני עושה את הדברים בצורה בטוחה, איך אני בעצם יוצא בסדר מהמציאות הזאת. זאת אומרת, איך אני יוצא בסדר מהשירות הצבאי בלי להישאר שבתות. כן. איך אני יוצא בסדר מ-12 שנות לימוד בלי לכתוב צעקה מהמורה? איך אני יוצא בסדר בלי שהורידו לי מהמשכורת כי הרסתי איזה מכשיר בעבודה שאני עובד בה? איך אני יוצא בלי שהבוס שלי מוכזב ממני? איך אני יוצא בסדר מזה? איך אני מעביר את הגלגול הזה עם להיות בסדר? איזה חוויה מזעזעת זאת, שזה מה שיושב לי בראש. זאת המחשבה שלי, אני רק רוצה להיות בסדר. כל מה שרציתי זה להגיע הביתה בשלום. זה הנקודה שלי. זה ללקוח מקונוטציה אחרת, שהיא דווקא בכיוון אחר לגמרי. הבחירה שלי בחיים, זוכרנו לחיים, כותבנו לחיים, היא מתחילה בי. היא בעצם מתחילה במציאות שאומרת, כמה אני מוכן להיות אדם חי, כשאני מבקש מהקדוש ברוך הוא, להחיות אותי. ביום ראש השנה, הקדוש ברוך הוא נותן קצבה לכל אדם ואדם. קצבה זה הכוונה מקום קצוב. וכמה שאני בעצם פותח את המקום הזה, אז יש מאיפה בעצם לצמצם אותו. אבל אם המקום הסגור כבר מתחיל ממני, אני כבר ניגש אל השנה עם מקומות שאני כבר סגרתי לעצמי אותם לגמרי. זאת הייתה החוויה שלי מכישלונות. הבקשה שלי העמוקה, שבמקום שזאת תהיה החוויה שלי, יותר אני לא נכשל, ששוב פעם, זה לא אומר שאני לא אלמד לעבוד מול, שלום עליכם, במקום קשוב, במקום לומד, אבל האם הבקשה מהחיים כשנכשלתי, האם המסר שקיבלתי מהחיים, יותר אני לא הולך לעשות את זה? האם זה המסר כשאני עובר כישלון? האם המסר כשאני עובר כישלון הוא בעצם אומר לי, טוב, אז יותר אני לא עושה את זה. אני פעם הייתי תמים, ואז נפגעתי. אני יותר לא הולך להיות תמים. נפגעתי. אני פעם אהבתי, ואז נפגעתי. אני יותר לא הולך לאהוב יותר. המסר שאני רוצה לקבל מהכישלון זה למידה. החיים מעבירים אותי בכישלונות, כל מיני כישלונות, כדי שאני אלמד. כי אני לא מצליח להבין עד שאני לא לומד. התשתית שלנו היא בנויה על כישלון. ספר בית יעקב אומר שכל העולם הזה נברא על כישלון אחד גדול. פלא גדול. איזה אמירה רדיקלית. פלא גדול. כל העולם הזה נברא על כישלון אחד גדול. זה מבוסס על תורה שמובד בזוהר, באריזל. על זה שקדוש ברוך הוא, ועל המדרשים, שהקדוש ברוך הוא היה בורא עולמות ומחריבן. זאת אומרת, היה שם איזשהו כישלון בבריאה, כביכול. לוחות שניים, נכון? זה העולם הזה. העולם הזה הוא לוחות שניים. כל העולם הזה בנוי על מבנה של כישלון. זאת אומרת שאם אני לא לוקח בחשבון את האוץ' של הכישלון, איזה נשמה. לא, זה לא היה מסר לא להיות תמימים. רגע, רותי. אוקיי. אבל זה לא היה דווקא, במקרה זה לא מה שאמרתי, כן. איזה נשמת. נשמח, אבל רק אני אנסה לגמור את המהלך הלא מרוכז שלי. אז בעצם יש פה איזה נקודה עמוקה, יש פה נקודה עמוקה בעצם בתוך התנועה הזאת, איך אני מצליח לבוא פתוח. פתוח זה אומר פתוח לכישלונות של עצמי. זאת אומרת, המחשבה שלי היא מאוד, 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 מאוד הולכת על הצד הבטוח. והצד הבטוח הזה מונע ממני לחשוב בצורה אחרת. יש לי כמו קירות בתוך המחשבה, שאני צריך לפתוח את הקירות האלה, לפתוח את הקירות האלה ולהסכים, להסכים, להסכים. אני הזכרתי את זה כמה פעמים,
על, על נקודה של תפנית שהייתה לי במהלך החיים שלי, שאני בגיל 18, איזה מורה אחד אמר לי, החיים יכולים להיות טובים. וזה היה לי כמו איזה, פתאום אני האמנתי לו, הסכמתי להאמין לו, התחלתי ממש, והאמירה הזאת שהחיים יכולים להיות טובים, מבחינתי זה נקודה שהיא מנחה אותי בהמון המון המון נקודות בבחירות שלי בחיים, שאני מסתכל האם אני בחרתי בנקודה שבאמת יכולה להיות מתוך מקום שאני מאמין שהחיים יכולים להיות טובים, או מתוך מקום שבחרתי בכוח התפקוד. דיברנו על זה כמה וכמה פעמים. הדבר שהוא מלחיץ אותי, חוויית הכישלון, היא כל כך חזקה שהיא גורמת לי, כשאני לא רוצה להיכשל, כשאני מפחד להיכשל, אני מפחד לחיות. כשאני מפחד לחיות, אני מוצא לעצמי איזושהי דרך של הסתגלות לעולם הזה, למציאות, אבל אני הופך להיות לאט, לאט, בדיכאון. בזוהר הוא מביא שיש איזו נקודה בתוכי שהיא סגורה והיא צריכה להיפתח, והיא מרומזת בפסוק, פותח את ידיך ומסביר על כל חי רצון. בזוהר אומר, אל תקרי ידיך אלא יודיך, פותח את היודים שלך. פלא גדול, כן. זה מרומז על זה שיש שתי גילוי שמות, גילוי אחד זה יוד קי וו קי, גילוי שני זה א' ד' נ' י', ובסידורים הרבה פעמים כתוב י' י'. י' י' זה מרמז להתחלה של שם הוויה ולסיומת של שם אדנות, ואנחנו צריכים לפתוח אותם לשתי השמות בחזרה, להבין אותם. פלא גדול. י' אחד הוא מרומז ביד ימין, וי' שנייה הוא מרומז ביד שמאל. לפעמים הידיים שלי מסגורות לגמרי אחת בתוך השנייה, לפעמים כל יד היא סגורה בתוך עצמה ואני צריך לפתוח אותם, לפתוח את היודים שלי. היודים שלי זה הידיעה שלי איך לקבל. איך לקבל. זאת אומרת, אני ניגש כלפי הבקשה שלי, אבל אני מגיע עם ידיים קפוצות. קפוצות בכל מיני רעיונות. אני אומר, בבקשה שיהיה לי טוב. ואני מגיע ככה, הקדוש ברוך הוא חושב שאני רוצה להתאגרף איתו. אני אומר לו, בבקשה שיהיה לי טוב. ככה פלא גדול, כן. ופותח את ידיך, אל תקרי ידיך אלא יודיך, זה מציאות נפלאה, שיש כאלה שכשאומרים את המזמור הזה בתהילים של אשרי יושב בביתך, אז הם ממש פותחים את הידיים. זה על פי הכוונה של הזוהר, ממש לפתוח את הידיים, לפתוח את הידיעה שלי לאיך הדברים צריכים להיראות, להיפתח. פלא גדול. ויש פתיחות אחת בעולם המחשבה שהיא רומזת ביד ימין, ויש פתיחות בעולם המעשה שהיא מרומזת ביד שמאל. אני לומד לפתוח את הידיים שלי, אני בעצם לומד לפתוח את הידיעה שלי כלפי החיים, את מה שאני יודע, את איך שאני רגיל לקבל טוב. כי איך שאני רגיל לקבל טוב, זה אני רגיל לקבל טוב שהוא מפחד מלהיכשל, הוא מפחד מלטעות. כשאני רוצה לקבל, לבוא פתוח, אז אני צריך להרשות לעצמי להיות במקום שהוא בלי ביטחון, שזה לא הרמטי במאת האחוזים, שזה לא סגור על זה לגמרי, שלא תפרתי את כל הנקודה מכל הכיוונים ועכשיו אני הולך על בטוח. כי אם אני הולך על בטוח, אני באמת אמצא כנראה משהו בטוח, אבל רק הכל יהיה פיקס, חוץ מזה שאני אהיה בדיכאון בתוך הדבר הזה. זאת אומרת, אני אמצא באמת עבודה שהיא בסדר, ואני אצליח להיות בה, אני אצליח לעבור בה, ולאט לאט אני ארגיש שהחיוך שלי הולך ונמק לאט לאט. הפרפרים שלי הולכים ונהיים רדומים. אחד מהרפואות שקשורות
לכאב הדיכאון, שהוא כאב, הוא כאב בעצם, הוא כאב כללי, הוא כאב ארצי, הוא כאב עולמי, שאנחנו כולנו לוקים בו. אחד מהמקומות האלה, זה נקודה של אומץ. אומץ. אומץ לב. אשרי איש שלא ישכחך, ובן אדם יתאמץ בך. פלא גדול. אומץ זה הפך משכחה. פלא גדול. פלא גדול. אשרי איש שלא ישכחך, ובן אדם יתאמץ בך. ההפך משכחה זה אומץ. זה אומץ. זאת אומרת, כשאני מעיז להיות אמיץ, אני פתאום נזכר. אני נזכר מי אני. אני נזכר מה אני רוצה, אני נזכר בבחירות שלי. כן. זה לא שאני לא יודע מי אני, אני פשוט אין לי את האומץ לעמוד מול האישיות של עצמי. האישיות שלנו הרבה יותר גדולה מתפיסת החיים שלנו תמיד. פלא גדול. אישיות ענקית, תפיסת חיים קטנה, מקובצת. התקבצה באיזה כביסה. אני חייב להרחיב את תפיסת החיים שלי שתהיה יותר קשורה לאישיות שלי, כי אני לא מכיר את האישיות שלי מספיק. ותפיסת החיים שלי, בעצם מה שמאפשר לה, זה אמץ כוח. פלא גדול. מרוב עונים ואמץ כוח. ומיעוט עונים, דיברנו על זה גם לפני כמה שיעורים, זה דיכאון. זה נקרא פותח את ידיך, אל תקרי ידיך, אלא יודיך. זאת אומרת, תפתח את הידיעות שלך, תעברר את המחשבות שלך, תעברר את המעשים שלך. גם אני יכול לעברר את היוד בעולם המחשבה, ואני יכול לעברר את היוד בעולם המעשה. זאת אומרת, דברים שגרתיים שבהם אני פועל, אני צריך לבחון את הדברים השגרתיים האלה, לראות למה אני חוזר עליהם בצורה כזאת עם העגלית, והאם זה באמת עדיין נכון לעשות את זה. זאת אומרת, שנה שעברה זה היה נכון לעשות את זה. למה שאני אמשיך עם זה שנה הבאה? אני יודע למה. כדי לרצות את פלוני. או כדי שהחבר הזה לא יגיד לי שהפכתי להיות בן אדם אגואיסט. או כדי שלא יגידו לי, מה, אתה עוד כמו כל שאר בני האדם האלה שהם ככה וככה? אני מסתכל ואני רואה שהיוד של המעשה שלי קפוצה על איזושהי מציאות מסוימת, והיוד של המחשבה שלי מציאות אחרת. זה פוגש אותי במערכות יחסים שבהם אני לא מצליח לעברר את המערכת בתודעה חדשה, בהסתכלות חדשה. ולאט לאט אני צריך ללמוד לפתוח את הדבר הזה. להרחיב את זה, לשחרר את זה. בגמרא ובזוהר יש איזה משל שמדבר על דיו לעבד שיהיה כרבו. דיו לעבד להיות כרבו. זה מספיק לעבד להיות כרבו. אם רבו הוא בגלות, אז דיו לעבד להיות כרבו, כמו האדון שלו. רמז, זה משל, כמו ה... צדיקים והשכינה, צדיקים והקדוש ברוך הוא, דיו לעבד להיות כרבו. בזוהר הוא מפרש את המשל הזה לכיוון נפלא, שבו במהלך המציאות שלי שאני רוצה לעבור תהליך עמוק של שינוי, אני צריך לעבור תהליך שנקרא דיו לעבד להיות כרבו. העבד זה הרמז על קלף של אור הבהמה. זה נקרא עבד. השטח חיים שבו אני נמצא נקרא עבד. קלף נאבד נקרא עבד. קלף שעליו כותבים את הספר תורה. עולם המעשה נקרא עבד. עולם המחשבה נקרא רבו, וזה בעצם רומז לכוח המחשבה, לסופר, ודיו זה רומז לדיו, שהוא בעצם הממוצע בין עולם המחשבה לבין הנייר שאני כותב עליו. פלא גדול. דיו זה אותיות יוד. זה תפיסת החיים שלי. פלא גדול.
פותח את ידיך, פותח את יהודיך, הכוונה, את כוח היצירה שלי בין המחשבה לבין המעשה, דיו לעבד להיות כרבו. זאת אומרת שיש לי עניין לאט לאט שיהיה לי חיבור בין היוד שמחברת אותי למחשבה לבין היוד שמחברת אותי למעשה. זה הדיו של החיים שלי, זה תפיסת החיים שלי, זה הדרך שבה אני תופס את החיים. היא בדיוק יושבת על הדיו שנכתב בספר בין הסופר לבין הכתב. על זה אנחנו מתפללים שתהיה כתיבה טובה. פלא גדול, זה עמוק חברים. רבי לוי יצחק מברדיצ'ה, והוא אומר שעל זה אני מתפלל כשאני מבקש שתהיה כתיבה טובה. פלא גדול. אני אומר שתהיה כתיבה טובה, שתהיה את היכולת שהיהודים שלי, שהיכולת שלי בעצם, איך שאני תופס את המחשיבה שלי, ואיך שאני תופס את המעשה שלי, יהיה ביניהם קשר, יהיה ביניהם מציאות שהיא מחוברת אחת בשנייה. יש לי בעצם את המקום שאני יכול למצוא את עצמי לגמרי שם, בתוך הקלף של הבהמה, בתוך הנייר של החיים, בתוך השגרת חיים שלי, ויש לי את התפיסת חיים שלי, ואני רוצה להתחיל לראות איך אני מחבר אותם. בשביל לחבר אותם אני חייב להיות פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון. זאת אומרת, אני מתחיל להתחבר לנקודת הרצון רק אחרי שאני מתחיל להתחבר להרחבת תפיסת החיים שלי. אני חייב לבוא פתוח. לבוא פתוח זה אומר שאני מבין שאני יכול להיכשל, שזה יכול לקרות, וכנראה שזה יקרה. אבל הכישלון הזה הוא לא בא לרדת עליי, להגיד לי אתה לא יוצלח, לא יצא שום דבר ממך, אלא הוא בא ללמד אותי איך לפעול. אני לא מתכוון להוציא אנרגיות מיותרות של חודשים, של שבועות, של חודשים, לפעמים של שנים, של אלבון על הכישלון. אין בעיה להיעלב מכישלון, אבל אני לא הולך להנציח את זה. זה לא המסר שאני כותף מהכישלון. המסר שאני כותף מהכישלון, זה אני הולך לעשות את זה עוד פעם, רק אחרת. אני הולך לעשות את זה עוד פעם, רק אחרת. אני פותח את עצמי לעצמי, למציאות של מה אני באמת רוצה. אני לא יכול לדעת מה אני רוצה, כשאני לא פתוח בעולם המחשבה שלי, על החיים שלי. כשאני לא פתוח בעולם המחשבה על החיים שלי, אז ישאלו אותי מה אתה רוצה, אני אגיד, אני רוצה במקום לעבוד משמונה עד ארבע, אני רוצה לעבוד משמונה עד שלוש וחצי. כשאני מצליח לפתוח את המחשבה שלי, אז אני יכול להגיד, אני רוצה להיות טייס חללית. אני רוצה להיות עורך דין. עורך דין, בשבילי זה באמת להיות פתוח להגיד את זה. אני לא רוצה לעבוד בכלל, תענוג. אני חייב להכיר את המקום הזה, כי אם אני כל כך מפחד לא להכיר את המקום הזה, אז אני לא יהיה לי מאיפה לבקש. אני מבקש. שואל איך אני לוקח בקשר זוגי אחרי שטעיתי בתוך הקשר, אחרי שאני רואה שהיה שם טעויות. אז אני בעצם עושה רשימה של כל הטעויות שבן הזוג עשה בקשר. ואני מצייר מהם פרצופים ואני זורק עליהם חיצים פעם בכמה זמן. הדרך שלי בעצם זה לראות מה סגר שם את הסיפור? מה מצידי? האם בכלל רציתי את זה? האם לא רציתי את זה? האם עשיתי כל מאמץ אפשרי כדי שזה יסתיים ובאמת הצלחתי לה... או שעשיתי כל מאמץ, בעצם כל כך לא רציתי את זה שלא הפסקתי לרדוף אחריה עד שאמרה לי, די, אני לא יכולה יותר. התקשרת אליי 40 פעם בחצי שעה, אני מזמינה משטרה. כדי שאני אוכל להישאר שוב פעם עם החוויה בעצם של אהבה רחוקה. או שאני באמת רציתי ובאמת נתתי הכל, אבל איכשהו משהו בתוכי אחר לא היה מתאים. זה גם יכול להיות.
אבל אני בעצם מעביר את זה מזה שהמרכז האנרגטי של המשקל שאני מפעיל יהיה אלבון וכישלון ואשמה, לזה שהמשקל שלי הולך להיות למקום של למידה מרחיבה. אני רוצה ללמוד, אני באמת רוצה ללמוד. תקשיבי נשמה, אני קולט שאנחנו נפרדים, אם לא אכפת לך לכתוב לי כמה דברים עליי, אני אקח איתי לחיים. לא יודע, משהו שהתכוונת לזרוק עליו חיצים, אז רק תגלי לי. פלא גדול. כן. כן. אז אתה שואל אם אני מבין נכון שבעצם הכישלון הראשון בבריאת העולם היה אדם וחווה, הם נכשלו, ועל הבסיס הזה. אז אנחנו צריכים לקרוא את ספר בראשית מחדש באמת. ממש, זו שאלה חשובה. גם ספר בראשית הוא מגלה לנו שהכישלון הזה היה צריך להיות. זאת אומרת, משהו שנכשלתי זה משהו שהיה קיים בתוכי, שהוא יצא חוצה. ואם אולי יוצא החוצה לא הייתי מכיר אותו. ונכון, יש דרך להסתכל על הדברים כמציאות של כאב או של צער, אבל יש מציאות אחרת יותר מקדמת אותי ללמוד את זה. יש סודות בתוך המציאות שנקראים קמץ, ואני פותח את הסודות האלה, קמץ פתח. פלא גדול. אז האמת, יהיה לי קצת קשה להתייחס אליה עכשיו, אבל זו שאלה טובה, אבל זה, יש בזה עניין שלם, לאט אחר הוא מתהפכת, אבל אני לא רוצה שזה יוצא מה, זו שאלה נפלאה. שתשובה קדמה לעולם, זה מתחבר מאוד לדבר הזה, אבל אנחנו, יפה מאוד, רק שאלה האחרונה של אלי, כי אני חסמתי אותך מקודם, ואז אני יכול להמשיך. נכון. הכאב הוא צרוב בתוכנו, ואת אומר כמה שאני אלמד דברים חדשים, אני עדיין אהיה קפוץ במקום הזה. יש בתוכי מקומות שהם קפוצים, לא ברמת המחשבה, אני אגיד במחשבה, פתחתי משהו, אבל עדיין הלב שלי סגור לגמרי, זאת אומרת, אני אגיב בדיוק באותה צורה. אבל הצורה שהלב שלי קפוץ לדברים, יש לה תקנה להשתנות. התקנה שלה להשתנות זה קודם כל לא לעשות אידיאולוגיה מהקפיצות הזאת. זאת אומרת, לא להגיד, אני עובד בעבודה הזאת כי זה הדבר הכי טוב שצריך לעשות. לא, אני עובד בעבודה הזאת כי יש לי פיצי ילדות שמפחידים אותי. מה אני אעשה? אני מגיב ככה בזוגיות הזאת כי ככה גבר אמיתי צריך להגיב. לא, אני מגיב לזוגיות הזאת כי פיצי הילדות מנחים אותי במערכת הזאת, ואם אני אמשיך ככה, כנראה אני אשאר לבד. אז קודם כל לשחרר את האידיאולוגיה. דיברנו על זה גם במוצאי שבת, שאני מזהה אידיאליזציה מהילדות שלי. הדברים נראים לי נורא, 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 נורא סגורים על הביטחון ועל הישר והטוב והברור והמוכר, כי זה מה שקיבלתי מהבית. כדי להצליח לשנות את זה, אני צריך ללמוד לשנות, לא לעשות אידיאליזציה מאיך שגדלתי. גם דברים שנראים לי יארג ואל יעבור, אני הולך לחקור אותם. אין כזה דבר. אני צריך ללמוד ולחקור את היסודות שאני גדלתי עליהם, וכדי לרפא כאב אני צריך ללמוד לעבור אבל, אבל אני לא יכול לעבור אבל כל עוד יש לי אידיאולוגיה מאחורי מה שאני עושה. אנחנו נמשיך עוד קצת אם זה בסדר. בעצם הנקודה של הפתיחה, הנקודה שבה אני מבקש לפתוח את תפיסת החיים שלי, היא הנקודה שבה אני מבקש לשחרר את עצמי מעצמי, לעברר את כל המערכת שלי, והיא רמוזה
בשם של שם מבית שכתוב בזוהר. שם מבית זה שם, אחד מהשמות, שמות הקדושים של הקדוש ברוך הוא. הוא מרומז בפסוק ודיברת בם. בם זה אותיות מבית, זה הכניסה שלי לתוך דברים. אני רוצה להיכנס לשנה חדשה, אני מבקש ריפוי על ידי שם מבית. זה שם שהוא רמוז בתפילה שנקראת אנה בכוח. אנה בכוח גדולת ימינך, תתיר צרורה. אנחנו מבקשים אנה בכוח גדולת ימינך, בכוח החסדים שלך, תתיר את מה שקשור בתוכי. תתיר צרורה, פלא גדול. אני קולט שמשהו תפוס לי בתוך התפיסה, ואני אומר אנה בכוח גדולת ימינך, בכוח החסדים שבך, תתיר צרורה. אנה בכוח גדולת ימינך, תתיר צרורה, זה ראשי תיבות של שם מבית, א', ב', ג', גדולת ימינך, איך? יוט תו צדיק, תודה רבה. הבג יטץ. זאת אומרת, את האלף בית ג' שלי, שזה היסודות החיים, אני צריך לשבור. קודם כל. קודם כל, את האלף בית ג' יטץ. זה ההתחלה שלי בשביל לפתוח את הנקודה הזאת. אחרי זה קבל רינת עמך, סגבנו תארנו נורא, קרע שטן. זאת אומרת, הדרך שלי היא מלאה בהמון המון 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 דברים שהם פשוט לא רלוונטיים. קרא שטן. אני צריך להזיז אותם הצידה. שטן זה הכוונה, דברים שהם בעצם אני נכשל בהם באופן קבוע, אני רוצה להגיע, אני רוצה להזיז אותם הצידה כדי להצליח לראות. כמו פותח את ידיך. אז קודם כל, את א' ב' ג' שלי, לשבור. את היסודות התפיסה שלי אני חייב לשבור, לתפוס אותם מחדש. אחרי זה קבל רינת עמך, אני צריך לקרוע את הגזר דין של עצמי. קרא רוע גזר דיננו, זאת אומרת, רוע גזר דיננו זה איך שאני דן את עצמי. ואותו אני קודם כל מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעזור לי לקרוע. לא, אני לא מדבר על משהו מיסטי שהולך לקרות לי השנה, אלא אני מדבר על תפיסת החיים שלי, והדברים שאני מזמן לעצמי כל הזמן, את האנשים שאני מרחיק באופן קבוע, והאנשים שאני מקרב באופן קבוע, וזה גזר דיננו. אלה דברים שאני בעצם דן על עצמי כל הזמן, כל הזמן. בכוח המקומות שצרורים בתוכי, שקשורים בתוכי. קבל רינת עמך, סגבנו תרנו נורא. נא גיבור דורשי חודך, כבבת שומרם, נגד יקש. זאת אומרת, נגד זה להמשיך, יקש זה מלשון מקוש, זה חפירה עמוקה, זה החפירה העליונה, הבאר העליונה. אני מבקש להמשיך אליי תודעת שפע שאני בעצמי עוד לא מכיר. פלא גדול. ברכם, תארם, רחמי צדקתך תמיד גמלם, בתר, צטג. איזה מתיקות המילים האלה, איזה מתיקות. הבורא מתגלה אלינו ומתיקות נפלאה. בתר זה גם בתור, שזה הר. לכל אחד יש אישיות בעצם מובלטת, שזה בעצם ההר שלו, האישיות שלך. המקום שבו, בעצם הנקודה שבה האישיות שלי מתגלה, אני מבקש שתציג לי אותה. בתר צטג. תציג את ההר שלי, את האישיות שלי המדהימה. פלא גדול. כמו שהבעל שם טוב הקדוש מפרש, אלוהים תן במדבר הר. וואלה, הכל יבש, הכל נראה לי אותו דבר, עד שאני קולט את הזהות שלי העצמית. זה נקרא בתר צטג. חסין קדוש, ברוב טובך, נהל עדתך. חסין קדוש, ברוב חכב, טובך נהל עדתך, תנה. חכב תנה, זה בעצם מרמז על המקומות שבהם אני טעיתי ונכשלתי שנקראים חטא. חטא, החטאים שלנו חטא, זה ראשי תיבות חיות וטעות. זה נקרא חטא. פלא גדול. כי מזה חטאים יוצאים, מחיות וטעות. שני דברים שבן אדם צריך כדי לעבור על חטא, שלו גם חיות וגם טעות. אז החטא, קו, חקב, החטא שלי, אני צריך את החיות שלי במידה שהיא לא תחריב אותי, זה נקרא חקב, כמו קבין. החיות שלי במידה, והטעות שלי בתנועה. תנה. זאת אומרת שאני לא אתמכר לטעויות שלי כל הזמן, אלא אני אלמד לעברר אותם.
יחיד גאה לעמך פנה זוכה קידושתך. סיבכתי אתכם קצת עם כל הראשי תיבות האלה, מכילה. יחיד גאה לעמך, סיבכתי את עצמי עם כל הראשי תיבות. מה? יגל פזק, תודה. זאת אומרת, ללמוד לשמוח מדברים שמעלים אותי. פזק זה מלשון זקף, דברים שמרימים אותי. יגל פזק זה ימוד שאני לומד לשמוח מדברים מצמיחים, ואני מזהה אותם כשהם לא מצמיחים. יגל פזק זה בעצם אומר שהגילה שלי, אני מתחיל להתבגר כשאני קולט מה מעלה אותי ומה מוריד אותי. שבתנו קבל, ושמע צעקתנו יודע תעלומות. נכון? כן? כן. אז זה בעצם, זה אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא, נכון? שזה בעצם רומז על שצית. שצית זה בעצם, זה חורבן. ושצית קוף זה בעצם חורבן התדמית, מה שמחזיק אותי בעצם, מה שמשאיר לי את הפסון שלי, איך אני נראה, איך אני מוצג, איך כולם מכירים אותי. אני מבין שכל המקום הזה, שיקוצית זה ראשי תיבות, זה גימטריה רשות. זאת אומרת, רשות זה מרחב, זה מקום. אני מבין שהמקום שלי הוא תלוי בחורבן מסוים. חורבן של הקרקע שאני מכיר. זה כנגד מידת המלכות. הקרקע שאני מכיר, הביטחון שאני מכיר, ככל שיש לי את הביטחון לעזוב את התפיסת חיים שלי, שזה הקרקע שלי, אני יכול להתפתח לרשות חדשה. רשות היחיד. יש לנו בקשה גדולה מעומק הלב, לפתוח את הידיים. לפתוח את הידיים לבקשה אמיתית שאומרת, פותח את ידיך, אני באמת רוצה. אני באמת, באמת, באמת רוצה. כל דבר שאני מנסה, שאני רוצה, אני צריך לבחון אותו. דבר שאני רוצה ואני לא משיג, אני צריך לבחון קודם כל למה אני לא רוצה אותו. למה אני לא רוצה אותו? אני מגלה שדברים שאני רוצה ואני לא משיג, אני לא רוצה אותם, כי אני עדיין מפחד מהם שאני אקשל בהם, ואני יודע שאם אני אבחר בהם, אני אבחר בדרך הבטוחה שמשאירה אותי בדיכאון. המקום שבתוכי שרוצה ומרפא את המקום הזה, שאומר אני באמת רוצה, זה המקום שהוא מתאמץ, מלשון אומץ, שהוא באמת מקבל נקודת אומץ עמוקה. יש לנו בקשה גדולה מעומק הלב, לקבל אומץ חדש על החיים לשנה הזאת. לא לבוא בטוחים, אלא לבוא פתוחים. אספר לכם איזה מעשה שסיפרה לי אותו אשתי היקרה. סליחה שקצת הרחתי היום. סיפרה לי אותו אשתי היקרה. מעשה ברבי זושה מהניפולי, שהוא באמת פלא גדול. רבי זושה היה לו איזה אלמנט, רבי נחמן העיד עליו שהוא 20 שנותיו האחרונות הוא לא ירד ממידת השמחה. הוא היה איש מאוד מאוד מיוחד. ומבחינה כלכלית הוא לא היה במצב כל כך טוב. יום אחד היה שם בעיירה שלו איזה איש אחד ראה שהוא כזה איש מיוחד, רבי זושה, ואין לו פרנסה, שם לו בתיק של התפילין, של התלית, זה 20 פרוטות, כדי להסביע אותו ואת משפחתו. רבי זושה מסתכל, אומר, מישהו שם לי 20 פרוטות, הקדוש ברוך הוא נתן לי 20 פרוטות, איזה יופי. ואכל, שתה, האיש הזה התחיל להתרגל לשים לו כל יום 20 פרוטות, והוא ככה שם לו את זה, ולאט לאט האיש מתחיל, עולה מזלו, והוא נהיה עוד ועוד ועוד מבוסס כלכלית, והוא ממש רואה שזה אחד לאחד. הוא מתחיל לשים לו 30 פרוטות, הוא עולה עוד יותר. הוא אומר, נראה טוב, שם לו 40 פרוטות, עוד יותר עולה. וככל שהוא עולה, הוא שם לו יותר, וככל שהוא שם לו יותר, הוא יותר עולה, ואומר, וואו, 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 וואו. זה ממש פלא גדול, הרבי זושה הזה. הוא מתחיל לעוף על העניין הזה. ואז הוא עשה לעצמו מחשבה, הוא אומר, אני, רבי זושה הזה הוא באמת משהו מיוחד, אבל אני מרגיש שרבי זושה הזה זה, עדיין אני משאיר את כל העניין שלי הכלכלי במקום שהוא לא מספיק בטוח. כי לכל בן אדם יש רבי,
אני אחפש מי זה הרבי שלו. הוא סיפר עליו ככה פעם אחת באיזה שיעור, פעם אחת בזה. שמע שהרבי של רבי זושה זה המגיד ממזריץ'. אמר, אני הולך על הצד הבטוח. זהו. אני מתחיל להשקיע עכשיו. בסך הכל הגעתי עכשיו למדרגה כלכלית מאוד מאוד רצינית. אני עובר השקעה ללכת על הצד הבטוח, על המקור של הדבר הזה. הגיע למגיד ממזריץ' ואומר לו, שמע רבי, אני רוצה לתת לך להעביר אליך השקעות רציניות. המגיד אמר, אין צורך. אמר לו, לא, יש צורך. אמר לו, לא, אין צורך. אמר לו, לא, יש צורך. והוא כאילו עם תמונות של רובלים ככה בעיניים. לא יודע איך נראה רובלים, כמו... אומר לו, לא, אין צורך. בסוף הוא שכנע את המגיד ממזריץ' והעביר לו סכום מאוד מאוד גדול וירד מנכסיו לחלוטין. אוי ואבוי, סיפור קשוח. ניגש לרבי זושה, אמר לו, שמע רבי, מה זה הדבר הזה? הלכתי לצד הבטוח, וזה יצא לא בטוח. הסתכל עליו רבי זושה, אמר לו, עוד לא הבנת שאין כזה דבר בטוח? צריך לבוא פתוח. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת, תפילה מעומק הלב. באמת, אנחנו לא מבטרים על הקשב שלנו, אנחנו לא מבטרים על ההיגיון שלנו, אנחנו רק מוצאים אותו. זאת הבקשה האמיתית. אני לא מבטר לא על הסנסורים שלי, להפך, אני מחדד אותם. הפחד לא מאפשר לסנסורים שלי לעבוד. הפחד זה שלא מאפשר לשכל הישר שלי לפעול. יש לנו בקשה גדולה לפעול מתוך המקום הזה ולחדד אותו יותר. כוח להסתכל עליי ולראות אותי אל מול כאב חיה. Ooh.